אוקיי, בא הרשאי אילנית. פעם ופעם נמוך יותר. בא בגישה לנחיתה ראשונה בסולו הראשון שלו. איזה מצוין, יפה מאוד, צער עוד אחד. יפה, רשאי לעוד אחד, צער. קצת ימינה, מסתובב טיפה ימינה ולמרי חזור. בא, מגיע לנחיתה אחרונה, סולו ראשון שלו. יפה, כיבוי, מחבות, שמור כיוון, קצת ימינה. איזה חיוך, איזה חיוך. מעניינים, מה אתה אומר? יותר מדי טוב. איזה תענוג, אה? טופה! הייתי מעדיף את הביתה. אין מה לעשות, אתה יודע, אין ברירה. אתה ביתה עם הרגל על המים. אני אתן לך גם כן.